על הבוקר? סקסס על הבוקר, כל תגיד החמשים. תגידו, איך רואים אותנו? זה מרצד כמו שאנחנו רואים את זה, המסך הלבן הזה, אנחנו חייבים לחבר את זה למצלמה חיצונית. אתה יודע איך רואים אותנו בסוני 4K שלנו? אתה תמיד מפריע לי בהצגה שלנו. תציג את עצמך. כל יום חמישי, שעה 8 בבוקר, אלעד אדר. אריה טוקר, רציתי להראות להם ש8. אריה טוקר. אנחנו באים ומביאים לכם כל מה שאתם צריכים לדעת בעולם העסקי. אם זה עובדים, אם זה מנהיגות, אם זה כספים, אם זה שיווק, אם זה ארגון העסק שלכם, אם זה מחירות, כל מה שתרצו לשאול את פאפה אי, פאפה אלעד, ודה אנקל... אתה יודע שבקיצור אתה יכול לקרוא לי... אנקל... אדר אלעד. אדר אלעד. H-E זה היברו, כאילו, כמו בזה של המקלדת. קיצור במקלדת. טוב, אז היום אנחנו הולכים לדבר אלעד על רעיונות עבודה ואיך להפוך להיות סופרסטארים. ומה הדברים שבאמת צריך לשאול ברעיון עבודה, ומה הטעויות שאנחנו עושים ברעיון עבודה, אז פשוט בוא נזרום קדימה. יאללה. ארי, אתה אתמול הלכת לגייס מנכ"ל לאיזשהו מפעל מאוד מאוד גדול. נכון. ואיך אתה מתחיל את הרעיון? בוא, תשתף אותנו. אמרת לי, היו לי כמה תובנות, אני רוצה לשתף אותן בשידור. אז בוא עושה את זה קרידו ספונטני. מה אמר לך אתמול? ספר לנו. אז תראו, באופן כללי, כללי, רוב הפעמים, אני לא מסתכל על קורות חיים. למה אני רוצה למקוש את הבן אדם פנים מול פנים, וש' שיספר לי ובית לראות את התקשורת שלו ואיך הוא מתקשר איתי, אבל כשמדובר במשהו כזה, זאת אומרת, כזאת משרה, אז כן הסתכלתי ורפרפתי בקורות חיים של האנשים. פשוט התחלתי להתייחס, אמרתי, כן, דבר אלינו, תספר לנו. זה הדבר הראשון, אתה יודע, בלי עכשיו יותר מדי... התייפיפות, תספר לנו, אני רואה שעבדת בג'נרל אלקטריק לדוגמה, מה עשית שם? דבר אליי. ואז מתחילים לדבר בסיסמאות, עשיתי, ניהלתי, לקחתי, טיפלתי, הגדלנו, לא, אני אוהב את אלה שמדברים ברבים על עצמם. הגדלנו את המחירות בככה וככה, טיפלנו בפיתוח של מוצר חדש, ואז אני ישר מתקן ברעיון עבודה, אני אומר שנייה, בוא נעשה רגע סדר. אני לא מראיין את כל החברה שבה עבדת, אני מראיין רק אותך. אז בוא תספר לי אך ורק מה שאתה טיפלת בו באופן אישי והובלת אותו. מדהים. ואז אני מתחיל לשאול שאלות לגבי ייצור. תראה, הטעות הגדולה ביותר של אנשים שמראיינים, עובדים, מנהלים, רכזי גיוס למיני מנכ"לים וכו', זה שהם שואלים שאלות שנקראות, אנחנו קוראים להם שאלות דובידו. מי היית, מה עשית? בדיוק, מה היית, מה עשית, מה היית, מה עשית? בי זה, רק אני אסביר, בי זה מי היית, הבינג של הבן אדם, וטו זה מה עשית. מה עשית בתפקיד? אני עושה פרסומת לקוף וקולה, שמממנים את השידור הזה בחסות, בעת כל. דובידו. כן, דובידו. הזכרת לי שאני צריך לעשות גם משהו לזה שלנו. share the stream, share the green? לא. לבלוג היומי. לבלוג היומי, מי ששם לב, אנחנו מנהלים, אוי, ולוג יומי. אנחנו. אריה. אנחנו. זה שלנו ביחד. שלנו. אתמול נגיד היינו ביחד. נכון. רגע, נזיז את הקנקן. אני דווקא אוהב את הלוק עם הקנקן. בקיצור, אז שואלים שאלות דו-בידו, ואנחנו לא שואלים שאלות לגבי הייצור, הפרודקשן, הפרודוקטיבית של אותו בן אדם. בעצם תכלס מה הוא ייצר, מה הוא עושה, אם זה איש מחירות, זה מאוד מאוד קל. כמה מכרת? אנחנו רוצים לדעת בעצם, בוא נחלק את זה, וכמובן אם אתם רוצים לכם, יש מקום לשאלות. שואלים שאלות של בי, מי היית, אחרי זה שואלים דו, מה עשית, אבל הכי חשוב זה להתרכז בשאלות הם, של מה יצרת. זאת אומרת, אם לצורך העניין בן אדם מהשליח פיצה, כמה משלוחים סיפקת? אם גבע אומר לי, יש לי כלבייה, אז הייתי אומר לו, כמה כלבים דאגת שיאמצו בחודש שבו עבדת בחברה? ובעצם אנחנו רוצים לדעת מה הצלחנו לייצר בשורה התחתונה, והנה כבר למנחם יש פה שאלה. נו, כמה טיפים לצד השני למרואיין, איך לצלוח רעיון עבודה בצורה מעולה וחלקה? אז נגיד, אז א', מראיינים באופן כללי, אנחנו מאוד אוהבים מספרים. זה אומר, אני רוצה לדעת מספרים, אחוזים ותוצאות. אם אתה מדבר בתוצאות, וזו הגישה שלך של תוצאות, של דברים שאתה הבאת על ידי סיום ועשית, זה מאוד מאוד בעל ערך עבור אנשים שמראיינים אנשים אחרים. אני רוצה לתת עוד טיפ למנחם. אותי מרשים אנשים שחקרו ובדקו קצת.
קצת חומר על החברה לפני שהם באו. לא בצורה מלאכותית של כן, קראתי באתר אינטרנט, מאוד התרשמתי, אלא מישהו שחקר, והוא בא עם איזה שאלה שתיים מהבית כזה, אומר, אז אני רוצה להבין, ראיתי באתר שלכם שמטפלים גם ברשתות קמעונאיות וגם בעסקים קטנים. מי הלקוחות ליבה שלכם? במי אנחנו צריכים להתרכז? עוד טיפ שאני יכול לתת זה לשאול שאלות לגבי העבודה, עם מי הולכים לעבוד, מה באמת יהיה תחום האחריות שלך, מה אתה הולך לעשות ביום יום. זה שאלות שנקראות שאלות outflow, זה אומר מה אני הולך לעשות, עם מי אני הולך לעבוד. אנשים שואלים שאלות בנוגע לעבודה עצמה, ואתם תשימו לב שגם ברעיונות עבודה יש אנשים ששואלים שאלות לגבי inflow, מה אני הולך לקבל, מה הולך להיות השכר, מה הולכים להיות התנאים, יש רכב, אין רכב, יש ביטוח מנהלים, אין ביטוח מנהלים. אני יכול לתת שתי דברים שמאוד אהבתי אצל מרואיינים אתמול, אנחנו דיברנו על מרואיינים ברמה גבוהה. דבר אחד, שאלתי על ציפיות שכר, והיה מישהו שענה לי ישר, כמה שתיתן, בוא נתחיל. מדהים. בום! אני אוהב גישה כזו. זה בן אדם שאני קם לחבק אותו. אחי, אחד זה גישה של ווינר. 27-60. זה גישה של ווינר. הוא אומר, תשמע, יש ממוצע בשוק של מה, מה מקבלים מנהלי מפעל, אבל מה שתיתן מקובל עליי, בוא נתחיל. אני אוהב אנשים שאומרים... אתה היית מקבל מישהו כזה לעבודה? לגמרי, מיד. אני מאוד אוהב אנשים שאומרים, תן לי להוכיח את עצמי ובוא נדבר עוד חודש על השכר. אני רוצה להראות מה אני יודע לעשות, זה בכלל לא משנה לי, כי עד שלא תראה אותי עובד לא תבין מה אני עושה. היה עוד מרואיין, דרך אגב, שבא ואמר לי, תשמע, אין לי בעיה שהבסיס שלי יהיה יותר נמוך, אבל אני רוצה לקבל בונוסים, אבל לא סתם כבונוס, אני רוצה אותם כאופציות. וואו. מה זה, מה בעצם בבינים אחרות אותו בן אדם אומר? הוא אומר, תן לי equity, תן לי חלק מהחברה. אני רוצה לבוא לנהל את המפעל הזה, אבל זה כל כך חשוב לי שהוא יצליח, ואני רוצה כל כך למה שנקרא להיכנס פנימה ולתרום ולייעל ולהגדיל את הרווחיות של הדבר הזה, שאני כל כך מאמין בעצמי גם, ובמפעל שאני הולך לנהל, שאני רוצה שתהיה לי את ההזדמנות לקנות אחוזים באותו מפעל. מדהים. זה בן אדם שבא ואתה אומר בוא נה, זה כאלה אנחנו צריכים. חבל על הזמן. אז זה היה משהו שהוא פשוט מדהים. מה, איזה עוד טיפים יש לנו לגבי רעיונות עבודה? אני עשיתי אתמול כמה טריקים. אני קודם כל, אני רוצה לשמוע, להגיד שקודם כל אני מסנן קורות חיים כשאני מסתכל על בן אדם שהוא מזגזג בין הרבה מאוד מקומות עבודה, שהוא לא יציב, שיש לו פערים לא ברורים בקורות חיים. אני מסנן אותו, אני לא רוצה בן אדם לא יציב. מישהו שלא היה יציב באף מקום עבודה בחמש שנים האחרונות, כל מקום הוא עבד, אתה מכיר את זה מ-2011 עד 2012, 2012 עד 2013, 2013 עד 2014, 2014 עד 2014. כן, בדיוק. אנשים כאלה אני לא רוצה אצלי, זה אנשים לא יציבים. מישהו שהוא לא יציב במקום אחר גם לא יציב אצלך, אבל אני לא בא לי להיות העובד הסוציאלי שלו, לתת לו את הצ'אנס שלו בחיים. אז לי זה לא מתאים, אני מסנן. עוד משהו שאני עושה זה לשאול ברעיון עבודה שאלות שהן לא קשורות פתאום, לקטוע את הבן אדם. הרי בן אדם שמגיע לרעיון עבודה, הוא מגיע עם ספיץ' מוכן, הוא מגיע לדייט עסקי כזה. נכון. הוא מגיע עם ספיץ' מוכן, הוא יודע מה פחות או יותר הולכים לשאול אותו, הוא יתאמן על זה קצת בבית, הוא יודע על מה הוא רוצה לדבר ויכול לדבר וכו וכו, ואז ברגע שהם מספרים על עצמם כמה הם טובים ויפים, אני קוטע אותם, אני אומר, תגיד לי מה הספר האחרון שקראת? גדול. או איזה סרט אחרון ראית? או תגיד לי, הלכת לחגיגות של, זה היה בדימון, הלכת לחגיגות של באר שבע של האליפות? מה שקורה באותו רגע, אני קוטע את חוט המחשבה. אתה מוציא אותו מהזום שלו. גם מהקומפורט זון שלו פתאום, כי הוא היה באיזשהו ספיץ' מסוים, הוא הגיע מוכן למשהו מסוים, ופתאום המראיין שואל אותו שאלה שהיא לא קשורה, אחרי שהוא סיים לענות הוא יצטרך לחשוב על זה, על מה ששאלתי אותו. ואתמול התקלתי עוד יותר בן אדם, הוא אומר, שאלתי אותו, תגיד, אתה אוהב ללמוד? אז אותו בן אדם אומר, אני מאוד אוהב ללמוד, אני כל יום לומד משהו חדש. אמרתי לו, מצוין, אז מה למדת אתמול? אתה יודע מה אני הייתי שואל? שאלה, ואני רוצה להסביר לכם שאלה שהיא מראה לכם מי הבן אדם. שאלה שעד היום אני לא שאלתי אותה ברעיונות עבודה. נגיד אני לוקח את אותו מנכ״ל ואני פונה אליך, אני אומר, אריה, במידה ואתה מתחיל, מה הדבר הראשון שאתה עושה בעבודה? איך אתה הולך להעביר את היום הראשון שלך? ואני, מה שאני מצפה לראות מהבן אדם, זה לראות האם הוא הולך לעשות תהליך של התבוננות, האם הוא חושב קודם כל לעשות שינויים, מה הוא הולך להגיד לנו, מה הוא הולך לעשות, הוא הולך ללמוד, הוא הולך לקרוא על התפקיד.
אז שאלתי משהו שהוא קצת דומה אתמול, והיה באמת בן אדם שאמר, תשמע, אני לא אתחיל לנהל את העובדים לפני שאני אעשה הכל בעצמי. אני רוצה לעשות את העבודה. זה מה שהוא אמר או זה כן, מה שאתה אמר? כן, הוא אמר. לדבר. אני רוצה לעשות את העבודה השחורה. לעבור דרך אני רוצה לקרות. בדיוק לעשות את זה במקומה. מי זה העובדים האלה? איזה עובדים טובים הבאת? לדעת שאני יודע מה אני עושה ומה אותו עובד הולך לעשות, ואז אני הולך לייעל את העבודה. חבר'ה, אני רואה שמספר הצופים רק עולה, כי כנראה השידור באמת מעניין, אז שתפו אותו עם חברים. בואו נראה פה את המספר 3 על המסך. בוקר טוב. כשאנחנו, בוקר טוב לדניס. בוקר טוב. חברים, שתפו את השידור, אנחנו מדברים היום על איך לראיין מנכ"לים, איך לראיין עובדים מוצלחים, איך לראיין את מי שאתם צריכים באמת למצוא לעבודה שלכם, כי עובדים טובים, אתה יודע, אני כל פעם אומר, אין רחוב העובדים הטובים, אין רחוב העובדים הנאמנים. עובדים טובים, אתה קודם כל יוצר אותם. וזה מה שאנשים לא מבינים, אתה יודע, ששואלים אותי, אומרים לי, איפה מצאת את הכוח אדם שלך? אני אומר, קודם כל זה הדוגמה האישית שאתה מייצר. זה הפעולות שאתה עושה, זה הדברים שאתה עושה כדי לגרום להם להיות יותר טובים. לגמרי. יש, אתמול היה גם איזשהו מרואיין, שהוא, אני לא מגזים אלעד, בחמש הדקות הראשונות של הרעיון, הוא אמר לפחות 60 או 70 פעמים את המילה בעצם. וואי, אז וואי, אני וואי. בעצם, מה שעשיתי בעצם, זה כן, כן, התחלנו את זה בעצם, ואז אני קוטע אותו. אתה יודע שבעצם מחליף את המילה, זה כאילו עוד שנייה של לחשוב. כן, ואז אני קוטע אותו, אני אומר לו, תעשה לי טובה, בלי המילה בעצם. אין, הרגת את הבן אדם. אתה לא יכול לעשות כזה דבר. ואז הוא ממשיך. בעצם. בעצם. אתה לא יכול. בעצם. זה צורת דיבור, הבן אדם ככה חי, זה כמו אתמול אני הסרטתי. לא, אבל אני לא יכולתי. אתה לא יכול לעשות את זה. אני לא יכול לסבול את הבן אדם. בוא נגיד ככה, הוצאת אותו מהקומפורט זון, כי באותו רגע הוא כל הזמן היה חייב להתרכז. עכשיו אני אלמד אתכם טריק שזה טריק לאלופים, אז תקשיבו ממש ממש טוב. יש דבר שנקרא שיית תקשורת, באנגלית זה נקרא קומלג, שבעצם אתה רוצה לבדוק האם הבן אדם הוא בטון חברתי או בטון הכרוני שלו. עכשיו אני אסביר מה זה אומר, כי נכנסנו עכשיו לעולם שלם. קודם כל, כל בן אדם, כשהוא בא לרעיון, הוא שם איזה מסכה על הפנים. נכון. זה הטון החברתי. היי, מה העניינים? שלום, קוראים לי אלעד. כן, איזה כיף, איזה אנרגיה. איזה כיף לפגוש אותך. כן. עכשיו, הבן אדם, הוא עטה עליו איזשהו טון שזה נקרא טון חברתי. ציפון כזה. זה בערך כמו שאתה אין לך כוח לזוז מהמיטה בבוקר, אתה רואה את המעלית, אבל נכנס את השכנה שאתה רואה, אתה כזה, היי, מה העניינים? מה שלומך? פתאום אתה מתעורר. איזה אנרגיות, כן. ואז יוצאת מהמעלית ואתה שוב נובל בחזרה. הרעיון זה להבין שלמעשה כשאתה נמצא ברעיון, אתה רוצה לגלות מי הצד השני באמת. והדרך לשבור את הטון החברתי, זה באמצעות שאלה שמוציאה אותו פתאום מהמסכה. אני יכול לתת לך דוגמה? אה, אחרי רצית לדוגמה. לא, תן דוגמה. זה היה אתמול, הבן אדם היה יועץ עסקי שמייעץ למפעלים. ואז אמרתי לו, תגיד לי, כמה לקוחות טיפלת? ואז הוא אומר, תשמע, אני מטפל כרגע בשמונה לקוחות. אמרתי לו, מצוין. תן לי דוגמה של תוצאה עם לקוח שאתה גאה בה. הבן אדם דקה וחצי שותק. וואי, וואי, וואי. עכשיו, אני ישר רואה שהיה תקשורת כזאת, הוא ממש היה צריך לחשוב על תוצאה. אתה יודע, אתה, לצורך הדוגמה, אני אומר לך, תגיד אם נגיד לקוח שאתה ממש גאה בתוצאות שלו, אתה שולף לי, בוודאות, שולף. כשאתה צריך לחשוב, זה מראה לי בכלל, שאתה... בכלל, משפט טוב בחיים, שתדע, משפט טוב בחיים, משפט טוב ברעיון עבודה, זה משהו שאנחנו תמיד אוהבים לשאול, וזה תוקע אנשים חד משמעית, זה להגיד לאריה פסח, אני אומר, מה עוד, למעט העבודה שלך, אתה גאה שהשגת בחיים. תשאלו שאלה כזאת לבן אדם, אתה רואה, הבן אדם הולך הביתה להביא את התשובה חוזר. כאילו, אתה ברגע זה, זה כאילו, כל התשומת לב ברעיון עבודה היא פה, ברגע שאתה עושה את זה, הוא עושה, הכל נכנס פה, מתחיל לחטט בראש, לחטט, לחטט, מה עוד שעשית בחיים, מלבד העבודה שלך, אתה גאה שהשגת. עוד משהו שאני עושה, וזה מפיל אנשים חבל על הזמן, זה נגיד, אני שואל, תגיד לי מה התוצאות שנגיד שעשית בעבודה הזאת שאתה גאה בהן? ואז הוא מפרט לי במה הוא גאה, במה הוא עשה, ואיזה יופי ואיזה זה, אני רושם את כל הדברים האלה, ממשיך את הרעיון, נגיד עכשיו מדבר על ציפיות שכר שלו, ובלה בלה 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 בלה, אתה יודע איך אני שואל את ציפיות שכר? כמה כסף אתה צריך בשביל שתוכל לחיות? אני לא שואל כמה אתה, כמה כסף אתה צריך בשביל שתוכל לחיות? מה המינימום שאתה יכול להתחיל ממנו? בדיוק, ואני מסיים את זה, ואז אני תוקף את מה שהוא אמר שהוא גאה. תגיד לי, אמרת שבפרימיב עשית ככה וככה,
מי אני יכול לדבר שם שיכול להמליץ עליך? זה מה שנקרא וידוע הריגה. עכשיו, אם אותו בן אדם שולף את השם, ואני אומר לו מצוין, אז מה הטלפון שלו, ונותן לי אותו, אני יודע שהבן אדם בדבר אמת, כי אני הולך להתקשר לאותו בן אדם, ואם נכון. לא, אז הוא כאילו איבד את זה. אתה יודע שהיה לי פעם ראיון עם מזכירת מנכ״ל, שעבדה 12 שנה בחברת מעליות, אני לא אגיד את השם של החברה, אבל עד היום אני זוכר את השם של החברה, ואז אני אומר לה, היא מספרת לי המנכ״ל, והוא מדהים, והוא פה, ואיך הוא אהב אותי, ועשו לי מסיבת פרידה, והוא לא רצה שאני אלך, ואני לא אשכח איך הוא חיבק אותי, כאילו עוד שנייה מספרת שהוא בכה כשהיא הלכה, ואז אני אומר, מדהים, אני אשמח לשוחח איתו, מה הטלפון שלו? אז היא אומרת לי, אני לא זוכרת. ממש, אתה לא... אני אומר לה, אז את יכולה לתת לי אותו מהזיכרון בטלפון? היא אומרת לי, לא, מחקתי את כל הטלפונים ביום שהפסקתי לעבוד שם. ואז אני אומר לה, שנייה, בכוונה, בשביל להעמיד אותה באי נוחות, אני אומר לה, שנייה, אני נכנס לדפי זהב, אני אומר לה, אמרת שלחברה קוראים ביפ מעליות? אוקיי, אז אני רואה את הטלפון שלה, זה 0369, זה עם בור יהודה, נכון? אתה רואה, היא ככה, היא לא יודעת מה לעשות, כמו חתול שהדליקו עליו פרוז'קטור. וואי, וואי, וואי. כמו חתול מול מאורות של מכונית, אתה מכיר את זה שהם עושים את הבעלה הזאת? ככה. אז היא אומרת לי, לא, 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 אבל אל תתקשר אליו. באמת ככה היא אומרת לך? כן, אז אני אומר לה, כן. נו. אומר לה, למה? אבל אמרת שהוא היה מאוד מאוד מרוצה. אומרת, כן, אבל בסוף, אתה לא מאמין מה קרה, אשתו חשבה שאני שוכבת איתו, וזה כמעט הם הגיעו לגירושים, אז הוא פיטר אותי, ובסוף לא שילמו לי. פתאום יצא סיפור אחר לגמרי מהבן אדם. אז בקיצור, מה שארי אומר, חד משמעית נכון, לשאול מי הבן אדם. יש פה, מה המטרה? יש פה שאלה, מה המטרה שלך בלשאול כמה כסף אתה צריך כדי לחיות? אני, זו שאלה שאני שואל שהיא טיפה שונה ממה ציפיות השכר שלך, כי כשאני שואל מה ציפיות השכר, זה בדרך כלל יהיה מספר מאוד מאוד גבוה. אני יכול לתת דוגמה, הייתי קצת מאוד ציני עם אותו בן אדם והוא לא מכיר אותי, אבל שאלתי מה ציפיות השכר שלך, ואותו בן אדם אמר 30,000 שקל פלוס רכב. ואז אמרתי, למה כל כך מעט? והייתי מאוד מאוד רציני. ואז הוא אומר, אתה יודע, צריך להתחיל ממשהו. אתה יודע, הוא זרם איתי למה כל כך מעט. אבל כשאני שואל את השאלה בצורה הזאת של מה הציפיית שכר שלך, תמיד אנשים יגידו הרבה יותר ממה שהם באמת מוכנים להתחיל לעבוד. וזה תמיד מסע ומתן, זה כמו מסע ומתן עם ספק שאתה יכול לעשות בסופו של דבר. אבל כשאני אומר כמה אתה צריך בשביל להתקיים, כדי שנוכל להתחיל, זה מראה שאני לא הולך לשלם לך מה שאתה חושב שאתה... הולכים לשלם לך, והוא תמיד יגיד מספר שהוא יותר קרוב למציאות. אני רוצה לחזק את מה שאתה אומר, ואני רוצה לתת לכם עוד נקודת מבט, מיכאל. תקשיבו, כשאתה שואל כמה אתה צריך בשביל לחיות, נגיד שיש לי עבודה עכשיו שאני אלך לתת לבן אדם 7,000 שקלים, זה לא מנכ״ל, נגיד ששכרת אותו, לא יודע, לתפקיד שיווק. כשאני שואל אותו כמה אתה מצפה משכורת, הוא יגיד, תראה, אני יודע שמשלמים 7,000. כשאני אומר לו כמה אתה צריך בשביל לגמור את החודש, ופתאום אמר לי, תשמע, אני פושט רגל, סגרתי עסק, יש לי הלוואות של 3,000 שקל, יש לי משכנתה של 6,000, ילדים בגן, אני צריך את ה-12,000 שקל בחודש. עכשיו, אני אגיד לך שאני ממש יושב ברעיונות ועושה חישוב עם הבן אדם, האם המשכורת שאני אתן לו היא טובה ותתאים לו, כי אחרי זה מסכן אותי. נכון. אני בא ואני אומר לו, אוקיי, אז איך אתה מצפה להתקיים פה משכורת של 7,000? אז הוא אומר, אמרת שיש גם בונוסים. אני אומר לו, נכון, אתה תגיע לבונוסים, אבל בוא נגיד שבטווח של חצי שנה אתה עדיין לא תגיע למשכורת שאתה צריך, ואז ייקח לך עוד חצי שנה לכסות על הפער בין מה שאתה תרוויח למה שהמשכורת שלך הולכת להיות. איך אתה מתכנן לעבור את התקופה הזאת? אז אומר לי, וואו, עכשיו שאתה אומר את זה ככה, אני האמת לא רואה שאני אשרוד. אני אומר לו, אז אולי כדאי שתמצא עבודה אחרת שיכולה לשלם לך את מה שאתה צריך מההתחלה. כי קרה לי לעשות את זה אשכרה כמה פעמים עובדים, זה לקחת אחריות עליהם. זה ממש לקחת אחריות עליהם, כי אחרי אתה לוקח את הבן אדם, אתה מכשיר אותו, ועד שהוא נהיה קצת טוב, הוא פתאום בא אליך, ואתה נהיה בן ערובה, אומר לך, תשמע אריה, נכון שאתה מרוצה? כן. אבל אחי, אני לא יכול לגמור את החודש עם 7,000 שקל, אתה לא מעלה לי את זה ל-12,000 שקל, תראה כמה הוצאות יש לי. אני ציפיתי שעד עכשיו בחודש אחד נעשה בונוס של 5,000 שקל. אומרים, נכון, מגיעים פה ל-12, אבל מגיעים אחרי שנה, אתה בא אחרי חודש. וזה מאוד חשוב לעשות את התיאום ציפיות האלה של כמה אתה צריך בשביל לסדור את החודש. אני לפעמים יכול להיות, נגיד אתמול עם אחד האנשים, גם הייתי טיפה, איך אני אגיד את זה, פרובוקטיבי, מה זה אומר? אותו בן אדם אומר לי ציפיות שכר, וזה היה ציפיות שכר שהן מאוד גבוהות, ואני בטוח הוא זרק לי מספר שרשום ממוצע ב-all jobs.
יש ב-all jobs ממוצעים של כמה... מחשבון שכר כזה. כן, כן, משהו כזה של כמה מרוויחים בתחומים מסוימים. בוקר טוב לאשתי היפה שצופה בשידור. בוקר טוב. ואז הוא זרק לי את המספר הזה. אפשר לשלוח לה לבבות תוך כדי. אתה יכול לעשות לה ככה, כן. כן, אני אשלח לה אימוג'ים של אהבה. כאלה. הנה. איי. כן. נעשה בו ביחד. בקיצור, הוא זרק לי את המספר שרשום ב-all jobs. כן. ואמרתי לו, וחוץ ממה שרשום ב-all jobs, כמה אתה... אתה יודע מה אני הייתי שואל? איך הגעת לחישוב הזה? מדהים. למה אתה חושב שזה מגיע לך? חברים, אנחנו עושים את הרעיונות, את הרעיונות האלה, את התוכניות האלה, אני גם לומד מהם. כל לגמרי. זה. איך הגעת לחישוב הזה? אז הוא אומר, אומר לו, רגע, אתה... אתה עורג אותי. כן. אז הוא אומר, ראיתי שזה מה שמשלמים באינטרנט. אומר, אתה מאמין לכל מה שאתה קורא באינטרנט? אתה יודע מה... אתה, כאילו, אני לא מבין. בן אדם, נכון, אתה צודק. ואז אני אשאל אותך, תגיד, ארי, אני מסכים איתך, 15,000 זה משכורת של מנהל יצור במפעל. אבל אתה עדיין לא מנהל יצור במפעל, אתה רק מתחיל. חוץ מזה, אולי זה משכורת של מנהל יצור במפעל שעובד שם כבר כמה שנים. נכון. אתה יודע מה אני אוהב אצל מרואיינים? שהם באים ואומרים לי, שמוע, במקום עבודה האחרון קיבלתי 13,000 ברוטו פלוס רכב, מן הסתם שפחות, אני לא אגיד לך שזה הציפייה שלי, אני אשמח לגלל טיפה יותר. כאילו, זה בן אדם שהוא מאוד פתוח. אחרי כמה שנים עבדת שם? אחרי כמה זמן הגעת למשכורת. בדיוק. אבל אני אוהב את זה שהם חושפים בפניי כמה הם הרוויחו לפני, ו... אני לא מחכה שהם יחשפו, אני שואל. אני לא יודע אם מותר לשאול את זה. באמת? אתמול זה היה לי בתשומת לב, רציתי לשאול את השאלה הזאת כמה אנשים. מה הבעיה? בוא נשאל. אבל אני לא יודע אם מותר לשאול כמה הרווחת. בוא נבדוק את זה. או תראה לי תלושי שכר כזה, אתה יודע, משהו בסגנון הזה. את מי אנחנו שואלים? שי ארז. עורך דין שי ארז, מומחה לדיני עבודה. אחי, התוכנית בלייב, מה זה? בינתיים... יש פה שאלה? כותב מיכאל, אני לא חייב משכורת כדי לחיות, אתה מצפה שבראיון יגידו לך כמה חובות יש להם? זה לא עניין של חובות, עניין של הוצאות. היי שי, אני מתקשר כי אנחנו בשידור חי בסקסס על הבוקר. אוקיי, ואנחנו רצינו עזרה מעורך דין שמתמחה בדיני עבודה, ואני העליתי אותך לשידור כדי לשאול אותך שאלה. בבקשה, איתך אני מקשיב לשאלה. האם בראיון עבודה מותר לשאול כמה הסתחרת בעבודתך הקודמת? לגבי שכר קודם יש כאן שאלה האם זו חדירה או לא חדירה לפרטיות. כי בסופו של עניין, יש כאן עניין פרטי לכאורה, שאדם רשאי להציג את זה או לא להציג את זה. בדרך כלל, ברוב המקרים מתייחסים לשאלה הזאת, כשאלה מתאימה כמו, מה השכר שגם סביר בעיניך? וזה בא בדרך כלל בעקבותיה. מדוע? אתה הרי רוצה לתאם כדיות לך מול המועמד, כאשר זה נשאל בדרך של מה השכר סביר בעיניך, ואז, כמה הצגה בעבודך הקודמת, יש סיכוי גבוה יותר שהשאלה תעבור ותהיה פחות בעייתית, כי היא נועדה לתיאום ציפיות. אז אני כאילו קודם... אתה אומר שמבחינתי, אין לי מעוניין להיכנס לנושא הזה של כמה הסתגרתי, אני רוצה למשרתי או חלק המשרה שאני עושה כך וכך וכך, אין מה להיכנס לחקור מעבר לכך, זה החלטה שלו. רוב האנשים, בדרך כלל בשאלה צבירה שנשאלת בצורה כזאת, כן... אם ידעו מידע על מה יתקעו קודם, יש לך מבינה להסתכל באותה רמה או יותר מכך. מדהים. אז מה שאתה בעצם אומר, קודם כל אני אמור לשאול כמה... ציפיות השכר שלך. מה ציפיות השכר שלך, ואז... עכשיו, זו שאלה תמיד לגיטימית, כי אחד הדברים שמראיין למרואיין מטעמים בראיונות עבודה בעיניים, זה לשאול כמה הסתגרת בעבודתך הקודמת. אתה לא צריך לעשות את זה למשרד שאתה מוכן להדביר 5,000, לא תהיה עסקה. זה לא יקרה. אז ככה היה זה מצוין, גם מה הוא רוצה, בלי שום קשר כמה הסתכר או לא הסתכר. אחר כך, השאלה כמה הסתכרת מאוד רלוונטית, כי כשקיים תופעת גם שלך ושלו, ויש לך הקודם שהוא נמוך יותר ממה שהוא מתגש כרגע, ועובר לך לנהל ושם אותם בכיוון הזה, ושם העולם של הדברים. השאלה עצמה היא שאלה שלכאורה פוגעת בפרטיות של האדם, כשעניין פרטי וסודי שלו. מצד שני, הדרך לעקוף את השאלה הזאת, באיזשהו מקום, כדי לעשות את זה בצורה אלגנטית ופחות להתאמץ לנושא הזה ישירות עם רוטין, ישירות אותו אם אתה יכול להראות לי תלושי שכר, תלוש שכר קודם ממקום העבודה הקודם, אנחנו רוצים לראות איזה תנאים סוציאליים שולמו ואיזה תנאים סוציאליים לא
אז המון המון תודה לשי ארז, עורך דין שי ארז שמתמחה בדיני עבודה שאני ממליץ עליו בחום, אתם רואים זמינות 100%. שי, מה הטלפון שלך? אנחנו רוצים לפרגן לך למי שרוצה וצריך את השירותים שלך. בכיף, בשמחה, שיהיה אחלה יום, ביי ביי. זה מרכז העסקים החדש והמקסים שפתחת, ושבאמת מדהים הקונספט, הייצור, כל התמונה, ובאמת עובד יפה ומתקדם ומצליח. אמן. באמת שפו וישר כוח והרבה בהצלחה. תודה יקירי, יום טוב, ביי ביי. ביי, תודה. אתם ראיתם מה זה שידור חי? מי עוד מביא לכם את זה? יאללה, בלייב, תשאל אותי שאלות, תשאל. צ'לק, צ'לק. בוקר טוב ללילך, בוקר טוב למריה. דוד אומר, מה דעתך על מראיין שלא עוזב את הנייד ושקוע בוואטסאפ? מראיין? לא. או מרואיין? מרואיין. אני אומר לבחיר. שלח אותו הביתה. ברור. שלח אותו הביתה. אין משהו אחר שאפשר... אם מרואיין לא מכבד את הראיון, הוא גם לא יכבד. איך אפשר להיות בוואטסאפ בזמן ראיין עבודה, לראיתי? לגמרי. אתה יודע שאני שאלתי, יש לי פה מנקה שהוא כל היום בטלפון, יש לו עסק שהוא מנהל והוא כל היום מדבר תוך כדי שהוא עובד, וכשהוא מדבר בטלפון הוא מנקה יותר לאט. לעומת זאת באה מנקה חדשה ומחליפה, אז אמרתי, אני לפעמים אשלח לך מטלות בוואטסאפ. היא אומרת, אבל איך אני אראה את הטלפון? אני לא עובדת עם הטלפון, זה מפריע לעבודה, אני שמה אותו בחדר. יפה, לא? יפה מאוד. תשובה טובה, מה שנקרא. בוקר טוב לאדר, בוקר טוב לכל מי שיצטרף לשידור. אם יש לכם שאלות, היום השידור שלנו בנושא כוח אדם, ראיונות. אם יש לכם שאלות איך לראיין או איך להתראיין, אנחנו פה בשבילך. מה אתה אומר על אנשים שכשאתה שואל אותם מה ציפיות השכר שלהם, או שאלה שהיא דומה, זה תלוי בהיקף העבודה וכמה עובדים אני הולך לנהל ומה בדיוק אני הולך לעשות. אוקיי. מה קשור לכמה עובדים אתה הולך לנהל? אני רוצה לדעת, אתה יודע, יותר קשה לנהל 70 עובדים מ-40 עובדים. יותר קשה להיות אחראי על 17 מחלקות מאשר 3-3 מחלקות. אני יכול להגיד לו שהשכר שלו תלוי התוצאות שהוא ייצר בכל סביבה שבה הוא יפעל, ולא בהתאם לכמות העובדים שיש תחתיו. כי יכול להיות שהוא מתחזק 70 עובדים ועושה עבודה גרועה. יכול להיות שהוא מחזיק 5 עובדים ועושה לי עבודה של 10 עובדים. ושאלה שאני שאלתי ושואל כל ראיון עבודה, האם תהיה מוכן לעבוד על בסיס נמוך ותוצאות, מה שנקרא בונוסים גבוהים ותוצאות שתביא בסופו של דבר? חד משמעי. אז זה, ואז אתה רואה את התגובה של האנשים, האם, תשמע, אם בסוף זה יצא לי אותו דבר, אז אין לי בעיה. אתה יודע, תשובה כזאת. כל עוד תן לי הבטחת הכנסה שלא יצא לי פחות מ... אין לי בעיה לעבוד על אחוזים. פחות או יותר, אין לי בעיה. אני חושב שאת האנשים האלה, ברור, זה מה שאני בא להביא, תוצאות, אז אין בעיה, אני אשמח. לגמרי. אתה יודע, זה, אתה שם לב להבדלים האלה בגישות. נכון. חברים, אני יכול להגיד לכם שראיון עבודה טוב ימנע מכם המון המון עוגמת נפש בהמשך, ואחת הבעיות זה שאתם מגייסים לפי מי שאתם מתחברים אליו ומתרשמים ממנו בראיון העבודה, ולפעמים זה נראה כאילו הבן אדם הוא וואו, אבל בפועל אתם הולכים לגייס זברה. כאילו זברה זה קודם כל חיה שאני לא סומך עליה, היא מחליפה צבעים. וחוץ מזה אני בעד אריות. כאילו אם אתה רוצה לגייס אריה, אתה צריך לקבל מישהו עם גישה של אריה. אז שלא תתלהבו מה... גישה של אריה זה מה שתבין, נתחיל. בוא, אני רוצה להיות איתך, אני רוצה לקחת... תן לי להוכיח את עצמי. תן לי להוכיח את עצמי. תן לי להראות. לא סיפרנו להם מספיק, אבל היום יש הרצאה על שיווק שנותן תוצאות. אני מכיר את המרצה, הוא עושה את זה כבר שנים רבות לגמרי. ואני הולך להעביר היום הרצאה על שיווק שנותן תוצאות, איך לייצר את הבידול שלכם, איך לייצר את המיתוג שלכם, איך לייצר את האוקיינוס הכחול, למעשה להגיע ללקוחות, לא כל היום עוד פייסבוק ועוד מימונים, אלא איך באמת לעשות פרסום מאוד מאוד חכם. אז עוד שאלה לפני סיום, שאלה דילמה, אני לא מצליח לסגור בראיון עבודה מול בונת ציפורניים, תמיד הן מפוחדות, לא יודע מה לעשות. מה זאת אומרת, הן תמיד מפוחדות? כן, לא הבנתי את זה. לסגור אתה אומר כמישהי שהיא באה לעבוד? נראה לי מראיין אותם, והם תמיד מפחדות, נשמח להבהרה אריה. לא ברור למה הם תמיד מפחדות, יכול להיות שמשהו מציע להם אולי איזה תנאים שהם לא ברורים להם. או הזכרה של מקום, ואז באמת אם היא עובדת בבית אז היא... אריה, אם תפרט לנו קצת יותר נשמח לעזור. לא, היא מגיעה היום מישהי לראיון, הוא התכוון.
תראה, יכול להיות שהוא מציע להם שהם יעבדו בעיקר על אחוזים, והם לא יודעות מה הולך לצאת להם, אז הן מפוחדות. לא רוצות להתחייב למה? לכסף או לעבודה אצלך? אריה, אם תכתוב לנו לא במורס, נוכל לעזור. תראה, יש אנשים שברגע שאתה בא ואתה אומר להם, השכר יהיה בעיקר על אחוזים, אני לא מעריך בן אדם שאני אומר לו, אתה יודע, אתה תקבל בונוס על כל סגירה 150 שקלים, הוא אומר לי על הכיפק, אני אומר לו, אתה עבדת בזה, נכון? כן. אז אתה לא מתעניין לדעת מה אחוז הסגירה שיש לנו היום, כמה פגישות, כמה בונוסים עושה מישהי אחרת? כאילו אם אתה לא יודע לעשות את זה, והוא לא יודע לחשב את זה, הוא לא באמת בא לעבוד בשביל הבונוס. עמרי. עמרי אומר, המרואיין צריך להבין שהוא הולך לרעיון עבודה, הוא הולך לשיחת מחירה של מוצר, שהמוצר הזה הוא, לכן צריכים להגיע עם ביטחון לדעת לשווק ולמכור את עצמו. לגמרי. הוא מגיע. מעולה, אריה. אז כיף שאתה מגיע, תביא איתך את רוני, ניתן לו איזה חיבוק, המון זמן לא ראינו אותו. הוא מגיע להרצאה היום בשעה 4, שיווק שנותן תוצאות, אתה יודע שזו ההרצאה שהתחלתי איתה את הקריירה? אני יודע. מ-2006 אני מעביר את ההרצאה. הרצאת הדגל, אנחנו רואים את זה. וואו, זה היסודות של החברה שלנו שבזכותה היא נבנתה. אז מי שעדיין לא נרשם, 03-561-5200 או... 03-561-5200 או 03-561-5200. לא בטוח שנשאר מקום, תבדקו. לאיזה מספר שאתם רוצים תתקשרו. יאללה. אוהבים אתכם, ודרך אגב, אם יש נושאים שמעניינים אתכם לשידור, תכתבו לנו, אנחנו נתעלם, גם ככה אנחנו עושים בסוף מה שאנחנו רואים. אוהבים אתכם, ביי. יאללה, ביי.